היום אני מכינה פסטיה ממולאת בעוף במכשיר נינג'ה שלי שאתם מכירים ואתם יודעים כבר שאני מאוהבת בו. אנחנו מתחילים בלטגן את הבצל. אחרי שהכנסתי את הבצל אני מפעילה את פונקציית טיגון באוויר חם 210 מעלות ל-5 דקות. הבצל שלי מוכן. אני מוסיפה את העוף שרתחתי ופירקתי. אני מוסיפה חמוציות, אגוזי מלך, שזיפים מגולנים, צימוקים, שקדים ומשמשים. אני מעובבת. אני מפעילה שוב את פונקציית טיגון באוויר חם לעוד 7 דקות. טוב, המילוי שלי מוכן. אני נעזרת בסלסלה בשביל הצורה של הפסטיה. כל עלי אני מברישה בשמן. ומפזרת תערובת של סוכר, קינמון ושקדים. עושה שוב את אותה פעולה. אחרי שסיימתי לסדר את העלים, אני מוסיפה את המלית, סוגרת ומברישה שוב בשמן. מכניסה לסיר על פונקציית אפייה צליה על 210 מעלות כרבע שעה. טוב, אז הפסטיה שלי מוכנה בחצי מהזמן, אני מקשטת אותה בחמוציות ואבקת סוכר, ואני מחכה לראות את הביצועים שלכם.